במדבר של אמא, זה הזיכרון שלה. החלטתי שאני מתחתן. מנוחה היא עכשיו אבל לבוס לכאן בבית. אני לא רוצה שתסתובבי יותר מתחפושת הזאת על הראש, בסדר? אתה לא רואה אותו בחיים. מרגיתי, אוהבת אותו. אני רעב. איך קוראים לך? אתה בסדר? אתה ממש מזיע. שטיסל, שבת ב-10, ב-YES ו-YES VOD.